מדיטציית טרנספורמציה רגשית. תנסו את זה, ולפעמים זה יהיה ממש כמו כסף. אני מפרסם עכשיו את עקרונות מדיטציה טרנספורמציה רגשית, בו זמנית כשחממת מנהיגות פנימית אצל הראשונים שבהם נכנסת לחודש החמישי, חודש שמסכם את ארבעת חודשי הלימוד הראשונים בנושא טרנספורמציה רגשית. טרנספורמציה רגשית זה באמת סוג של קסם, סוג של פלא, שבו אנחנו לוקחים דברים שלא נעימים לנו בחיים, דברים כבדים, דברים מעיקים, חרדות, לחצים, דאגות, ואנחנו עושים להם טרנספורמציה כדי שיהפכו לכוח חיובי, שאנחנו יכולים להניע אותו למקום אחר. הרבה פעמים המדיטציה הזאת מורידה את חוויית הנטל של בעיה מסוימת. היא לא מסיימת שום בעיה. היא לא עושה מן קסם שהכל ייעלם, אבל היא נותנת לנו כוח להמשיך ממקום יותר קליל. מקום שאנחנו מרגישים שאנחנו יותר מנהלים את העניין ופחות מנוהלים ממנו. למדיטציה הזאת חמישה חלקים. חמישה החלקים האלה מייצגים את חמשת הצעדים של טרנספורמציה רגשית. החלק הראשון הוא הכרה, התבוננות במצב הקיים. החלק השני זה הורדת ביקורת עצמית סביב המצב הקיים. החלק השלישי הוא הגברת אהבה עצמית סביב המצב הקיים ובכלל. החלק הרביעי הוא טיפוח תשוקה לשינוי או ליצירה מתוך האנרגיה שצמחה מהמצב הלא נעים. והחלק החמישי הוא בחירה באיזושהי פעולה של שינוי, של עשייה, של הזזת משהו, כדי לאפשר לאנרגיה הזאת לבוא למקום הפיזי ולהתנקז וכך להקל עלינו. אז בואו נתחיל, אפשר ליישם את זה לבד, אפשר ליישם את זה בזוג, אפשר ליישם את זה בקבוצה, אפשר לעשות את זה כמה פעמים ביום שרוצים, אין מינון יתר, אין תופעות לוואי, אבל אני ממליץ לעשות את חמשת הצעדים. מי שנהיה מיומן יותר גם יודע עם הזמן לעשות את זה מהר יותר, אבל אין מה למהר פה, אין תועלת בלמהר, אבל גם אין תועלת בלמרוח את זה. אז אנחנו לוקחים את עצמנו למקום בלי יותר מדי הפרעות. אנחנו יושבים, אנחנו יכולים לעצום עיניים, אנחנו יכולים להיות בעיניים פקוחות, ואנחנו יוצאים לדרך. התבוננות במצב הקיים. אנחנו לוקחים נושא מסוים שברגע זה, בתקופה זו, מכביד עלינו, מעיק עלינו, ואנחנו מסתכלים עליו. אנחנו מתארים אותו בכל רם בעצמנו, מה שאנחנו רואים. את כל הרגשות שקשורים לשם. כל הפרטים שאנחנו יכולים לספר שקורה שם. כל מה שאנחנו מרגישים, גם חוויה של קורבן, של כאב, של קנאה, של לחץ, של מתח. לספר ולהתבונן בזה. לתת לזה להפוך לתמונה אל מולי, שאני מסתכל על מה שקורה. אני מספר בכל רם אל האוויר את מה שקורה. אני לא שופט את זה, אני לא מציע לעצמי הצעות, אני בעיקר מספר את הסיפור. ברגע שאני מרגיש שמיציתי לספר את הסיפור, אני עובר לשלב השני, הורדת ביקורת עצמית. ופה אני מצהיר בכל רם, גם אם זה נשמע מלאכותי, וזה אכן נשמע מלאכותי, כי אנחנו רגילים כל כך לבקר את עצמנו, שלא לבקר את עצמנו נשמע מלאכותי, אז זה בסדר שזה נשמע מלאכותי. אנחנו מצהירים בזאת, שאין לנו שום ביקורת עצמית מוגזמת, או שיפוטיות, או אכזבה אל עצמנו בשל המצב הזה. גם אם אנחנו לא חושבים שזה קיים, נגיד את זה. אנחנו מצהירים בכל רם שאנחנו סולחים לעצמנו
על המצב הזה. ותמיד יש לנו מה לסלוח לעצמנו כשאנחנו בבעיה, כי תמיד איפשהו בפנים אנחנו מרגישים אשמים על זה שיש בעיה. אז אנחנו יכולים להגיד בכל רם, אני סולחת לך, אני סולח לך, אתה לא אשם, אני מכירה בזה שזה לא אשמתך, אני מורידה כל ביקורת סביב העניין הזה, אני מוריד כל שיפוטיות עצמית סביב העניין הזה, אני סולח לעצמי. להגיד את זה בכל רם. הנפש שומעת, הלב שומע ומאמין לכם, גם אם זה מלאכותי. קחו את הזמן, אפילו תגידו את זה כמה פעמים, תהיו במקום הזה, כי הרבה פעמים התמודדות עם ביקורת עצמית מוגזמת, זה המקום הכי קשה לאנשים. להצהיר את זה בכל רם, אפילו כמה פעמים. אני מוריד ביקורת עצמית סביב העניין הזה, זו לא אשמתי, אני סולח לעצמי, עשיתי כמיטב יכולתי. ברגע שאני מרגיש שמיציתי את העניין הזה, אני עובר לאהבה עצמית. מאוד מאתגר. כאן אני מצהיר בכל רם שאני אוהב את עצמי למרות המצב ועם המצב, ואפילו בזכות המצב. שאני מעריך את עצמי, שאני מכבד את עצמי, שאני מבין את עצמי, שאני תומך בעצמי בנושא הזה ובכלל. ולחזור על זה. וכן להגיד את המילים, אני אוהב אותך, אני אוהבת אותך בתוך המצב הזה. ואני מבין שזה חלק מהמסע, ואני אוהב אותך שאתה במסע הזה, ושבחרת במסע הזה, ואני תומכת בך. ואני אהיה כאן לצידך, ואני אוהב אותך לאורך כל הדרך, עד שהמצב ישתנה. להעשיר במילים של אהבה, ותמיכה, ופרגון, וחברות, וידידות, סביב אותו נושא. אני יודע שזה קשה, ובכל זאת אני אוהב אותך. כמו שאתה במצב הזה, גם אם זה לא משתנה עכשיו, זה בסדר, אני פה איתך. אנחנו נותנים לזה כמה דקות, לאהבה עצמית סביב העניין הזה, אנחנו עוברים לשלב הרביעי. השלב הרביעי לא קשור באופן ישיר לבעיה. ממש לא קשור. בשלב הזה אנחנו מחממים את הנפש ליציאה החוצה, לטרנספורמציה. לניצול האנרגיה. בשלב הזה אני מספר לעצמי בכמה שיותר פירוט וגיוון מהם התשוקות שלי, מה מתחשק לי לעשות עכשיו, בכל התחומים. ממש מהתחומים הגופניים עד ליצירתיים, עד לרוחניים, אני מאוד רוצה, אני מאוד רוצה, מתחשק לי עכשיו, מתחשק לי עכשיו, להעמיס על הנפש עוד תשוקה ועוד תשוקה ועוד תשוקה. דברים שאנחנו רוצים לעשות, מפנטזים לעשות, משתוקקים יום אחד לעשות, בא לנו לעשות, וזה נראה לנו רחוק, לתת לשריר התשוקה, הרבה מקום בדיוק כאן. אחרי שתיארנו את העניין, אחרי שהורדנו ביקורת, אחרי שהבאנו אהבה עצמית, עכשיו זה זמן לחמם את מנועי התשוקה. בלי קשר בכלל לבעיה. הבעיה, נתנו לה תשומת הלב. עכשיו אנחנו מניעים תשוקה, כי אנחנו רוצים להניע את הנפש, לקחת את האנרגיה שהצטברה מהבעיה דרך תשוקה ולעוף. אז להגזים עם התשוקות, שפע של תשוקות, מתחשק לי זה ומתחשק לי זה ואיך בא לי זה וכל דבר, כמה דברים האסורים, זה בסדר, אף אחד לא שומע. קחו חופש להביע כל תשוקה שיש, גם היא מוזרה, גם היא ביזרית, גם אם זה קצת נשמע לא כמו שמקובל, לא משנה. והתשוקות שלכם, זה בסדר. אתם לבד בחדר, אף אחד לא שומע. תנו להם דרור, הם רק תשוקות. שלב החמישי, הוא יחסית הקצר מכולם. אני מצהיר בפני עצמי על איזשהו דבר שאני הולך לעשות בדקות הקרובות, בשעה הקרובה, איזשהו שינוי קטן. מהזזת משהו בבית, לשיחת טלפון, ליוזמה קטנה, איזשהו מעשה שאני הולך לעשות ממש עוד מעט. אני מצהיר על זה, אני יכול גם לצהיר על כמה דברים שאני יודע שאני יכול לעשות אותם, אולי משהו ששכחתי לעשות ועכשיו זה הזמן. אני כרגע טעון באנרגיה. האנרגיה הזאת יכולה לעזור לי לעשות דברים שהם תקועים יחסית. אני מצהיר על הדבר שאני הולך לעשות, וזה בסדר, אם זה דבר ממש קטן וסמלי, זה בסדר, להזיז משהו ממקום למקום,
העיקר שהזזנו את כל האנרגיה הזאת. אני עוצר פה, אני מסיים את המדיטציה, ואם אפשר אני הולך עכשיו ועושה את הדבר שאמרתי שאני אעשה. וזה הכל. אני לא ממשיך לחשוב, אני לא מנתח, אני לא מחפש מיד שינוי. פעמים רבות בדיוק פה אנחנו נרגיש הקלה משמעותית, בעיקר אחרי שנעשה את הפעולה הסמלית, שמה שעשתה היא לקחה את האנרגיה התקועה של הבעיה וזרקה אותה לאיזושהי פעולה. זו מדיטציית טרנספורמציה רגשית, זה חלק קטן מעבודת הלימוד של טרנספורמציה רגשית, שהיא בעצם תהליך הרבה יותר ארוך, שבו אנחנו מתרגלים כיצד באמת הופכים בעיות להזדמנות. כיצד לוקחים את הכוח שיש בחרדות, ושיש בלחצים, ושיש במועקה, ובדאגות, ובקנאה, ואיך אנחנו לוקחים את כל הכוח המצטבר הזה, והופכים אותו עד עד, מעמדה של קורבן לעמדה של יוצר. את אותם חומרים, בדיוק, הופכים אותם לכוח שמשנה מציאות, שמשפר מציאות, שמעצב מציאות. אנחנו לא נצטרך יותר לברוח מהבעיות, אנחנו ניקח את האנרגיה שבהם ונשלח אותם למקום חדש.